תן אמת ליעקב. אבל יש לנו מישהו, נחלת יעקב ירש. יעקב אבינו נתן לנו נחלה בלי מצרים. הנחלה של יעקב זה בלי מצרים. אין עד פה תגיע, אין מצר. אני אלך איזה עד הסוף, וגם שזה כל שזה יהיה רחוק יותר, זה לא מעניין אותי. אני אלך ואתרחק עד הקצה האחרון, אבל אני לא אוותר על האמת שלי. יהיה בקצה האחרון איסורים, יהיה מוות בר מינן, יהיה הפסד ממון, זה לא משנה. אני הולך עם זה עד הסוף. זה יעקב אבינו. ואיך הוא קנה את זה רבותיי? עם תורה. ואיך אנחנו יכולים לגלות את זה? עם תורה. וצריכים לדעת רבותיי, מי שמפחד מהדרך של עשיו, מי שמפחד מהדרך של לבן, מי שמפחד מהדרך של כל העשבים, העשבים האלה למיניהם שיש היום ברחוב, מכל הלבנים האלה שיש ברחוב, מי שמפחד מהדרך הזאת, אח שלי יעקב אבינו אמר, יש רק דרך אחת, תדבק בתורה. אתה רוצה לברוח משקר? תדבק באמת, באמת זה תורה. באמת תורתנו הקדושה. אין אמת חוץ מתורה, דעו לכם, אין. אין, הכל אינטרסנטי, הכל אינטרסנטי, הכל, כל אלה שרוממות הדמוקרטיה בגרונם, וחרב הדמוקרטיה בידם. אל תאמין להם, אח שלי, הם משקרים. הם משקרים, כל הקיבוצים נבנו על טהרת האחווה. איפה כל הכספים? אתם יודעים מה הולך שם? כמה כסף הגמרא, כמה כסף? המדינה ויתרה לקיבוצים, על כמה חובות. שאלתם את עצמכם פעם? ראיתם פעם מחמי געש? ראיתם פעם בתגעש ותרעש הארץ? ראיתם מה נעשה שם? עשיתם סיבוב? אה? זה ניתן להם במתנה, ככה. שמור לי ואשמור לך. חברים יקרים, אל תחפשו את האמת באף מקום, כי היא איננה. האמת אין נהדרת, אין אמת. חוץ מתורה אין אמת, תאו לכם. הכל משחקים. אני סיפרתי להם. חשבון פשוט. יש איזה שני ליצני הדור. ליצני הדור, אחד קוראים לו גבי גזית, ואחד קוראים לו זהבי עצבני. זה עצבני, וזה על גזית כל הזמן, הוא מתוגן. עכשיו, זה עצבני על הדתיים, וזה עצבני על הדתיים. גבי גזית לפני שנתיים אמר, בתוכנית שלו ברדיו, וישאו אותו בגלל זה, למרית העין, מה שנקרא, אמרו לו, תשמע, אנחנו יודעים מה שאתה אומר, אנחנו גם כמוך, אבל תתאגזים. הוא אמר, צריך לקחת כל הדתיים לגטאות כמו בוורשה, ואם אפשר, צריך לזרוק אותם כמה שיותר מהר לים. זה היה המילים שלו. והם כל הזמן מדברים על צדק ויושר, הוא וזהבי, מה זה זהבי? זהב, הוא דוגל בצדק, והוא נלחם בכל הרשעים, וכל מי שעושה עוול, הוא יוצא עליו ומוחק אותו מהמפה. והקדוש ברוך הוא גילה קלונם ברבים, ושתם קיבלו בעיתה, ועפו החוצה, גילו אותם על הטרדות, על דברים שהם דיברו נגד אחרים. איך נחפשו עשיו, נבעו בצפונה, ומה חייס מה, זה אתה.